שיושבות כרגע במסיבת הרפתקאות, וכיף לכם, מגניב לכם. רציתי לאחל המון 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 מזל טוב. אני ממש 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 עצובה שאני לא יכולה להיות איתך כרגע, ואיתכם ולחגוג, ואני ואורי ממש עצובים שאנחנו לא יכולים להגיע לחתונה. חבל, אבל רציתי לאחל בשמי ובשם אורי שכרגע לא נמצא איתי באוניברסיטה כי הוא בעבודה, מן הסתם. שיהיה לך ולאבשלום המון מזל טוב, שתהיה לכם חתונה מדהימה, מהממת, נפלאה, שיהיו לכם חיי זוגיות מדהימים ביחד, שיהיו לכם המון ילדים חמודים. אם אין כבר לחץ במשפחה אז אני אוסיף את הלחץ היהודי-פולני, סתם, אתם לא חייבים להביא שום דבר בקרוב, אבל באמת שיהיו לכם חיים ממש מאושרים ביחד. וזהו, תהני עם הבנות בדקות האחרונות שלך בתור הפקה, תהנו בחתונה, ושיהיה לכם באמת רק טוב ביחד. המון המון מזל טוב ונשיקות ממני ומאורי.